קול אחר. העיסוק בעולם החרדי תפס תאוצה בשנים האחרונות, ולאו דווקא בהקשר של תקציבי ישיבות, גיוס לצהל או סגירת העסקים בשבת, אלא בסדרות טלוויזיה פופולריות. בעבר, נחשפנו לתוכניות כמו מרחק נגיעה ושטיסל, שהציגו לנו את העולם החרדי בצורה מרובעת, נוקשה ומלאת סטריאוטיפים. איזה קפה שתר זלה, ושועים ארורים. דווקא בתקופה שבה עולים קולות נגד ההדתה, והמדינה סוערת סביב המלחמות בין השסעים במדינה, עם חוק הגיוס, חוק המרכולים והאוטובוסים בשבת, בשנים האחרונות יוצרי הסדרות הישראליות מוכיחים שאפשר גם אחרת. הסדרה שבבניקים מציגה את סיפורם של ארבעה תלמידי ישיבה, שסדר היום שלהם נע בין תפילות ולימוד תורה, לבין ביקורים בחנויות מוכרות לחליפות וכובעים, ישיבות בבתי קפה, ודייטים בלובי של מלון הילטון. ובכך, החבורה מוצאת עצמה מחפשת את הריגושים שיש לסביבה החילונית להציע. ידע לי, תסתכל על המקום. תרגיש בנוח, זה הבית שלך, תפסיק להרגיש כמו חרדי. אנחנו הסיפור עכשיו. יאללה, בואי תצטרך גם קפסולות. העולם החרדי מקבל זמן מסך לא מבוטל דווקא במיינסטרים החילוני באור קצת שונה. פתאום אנחנו יכולים להתחבר אליהם ולהזדהות איתם, ולהבין דברים שפעם לא היינו מוכנים אפילו לשמוע. אני אשאל אותך שאלה פשוטה. כן. אם כל הצבא היה חרדי, ואתה היית חייב לשלוח את הבן שלך, האם אתה היית שולח אותו בלי לפחד שהוא יחזור בתשובה? המושג שבבניקים הגיח לחיינו ביחד עם הסדרה, ואיתו מספר רב של מושגים שלא ידענו שקיימים בכלל, ונוספו מהר מאוד ללקסיקון הישראלי. שכוח, הלב הצלח. ומעבר לעניין הבידורי, בעקבות הסדרה עתידים להתקיים בחודש יוני הקרוב, מפגשים שיעסקו בעולם הישיבות המודרני וזיקתו למרחב הציבורי בישראל. במפגשים השתתפו יוצרי הסדרה, השחקנים, ודמויות מפתח בעולם החרדי. וחוץ מהסדרה שבבניקים, נחשפנו לצד אחר של חרדים בסדרה כיפת ברזל, שעסקה במורכבות שבשירות הצבאי של חיילים חרדים במסלולים כמו נצח יהודה. אין ספק שלב ליבה של סדרה היא היוצרים שלה. אז אולי הפתיע אתכם לגלות שארבעת הכותבים של הסדרה כיפת ברזל מגדירים עצמם כחילונים גמורים. הסקרנות ובעיקר הרצון לספר סיפור הם אלה שעזרו לה לצאת לאור. הסדרות האלו פתחו לנו צוהר אל העולם שהיה עד לא מזמן זר מוחלט בעיני העולם החילוני. משהו מעניין קורה ביחס של הטלוויזיה החילונית לציבור החרדי. בין סדרות דרמה למשדרי תחקירים וסרטי תעודה, ניכר איזשהו ניסיון לפגוש את הקהילה הסגורה הזאת בגובה העיניים ולהכיר אותה באמת. יכול להיות שמדובר פה בשינוי שיכול לקרות גם בחיים עצמם. כי אחרי הכל, בין החילוני הגמור לבין מאה שערים לא ניצבת בהכרח תאום כל כך עמוקה שלא ניתנת לגישור, אלא קבוצה מרובה של שבאבניקים המסמנים עבור שני הצדדים שיש עוד תקווה. כל אחר.